בוקר טוב, שבוע טוב, חודש טוב. אנחנו נמצאים בפרשת אמור. תמיד צריכים לחיות עם הזמן, לחיות עם העניינים של פרשת השבוע, ובפרט כעת, בפרט פרשת אמור, שקוראים אותה בתוך הזמן המיוחד שלה, תוך ספירת העומר של פרשת אמור, יש בה הרבה וגם פרשת המועדות בתוכה, ובתוך זה יוצא שאנחנו קוראים את הכי בזמנה, את המצווה המיוחדת שעסוקים בה בכלל בימים האלה, ובפרט המצווה הזאת עוד יותר מורגשת חזק בחודש אייר, שאנחנו היום נכנסים לתוכו, שמהמצווה של וספרתם לכם ממחורת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות, תהיינה עד מחורת השבת השביעית, תספרו 50 יום, הקרבתם מנחה חדשה, הכל פשוט מצווה שהיא הולכת מ-ט"ז ניסן, מיום הקרבת העומר, ממחורת היום טוב ראשון של פסח, עד חג השבועות, אבל ביום הביקורים, היום החמישים, מצוותו מפורשת כאן בתורה, בכלל התקופה הזאת של 49, של 7 שבועות, של 50 יום, ובפרט כתוב שחודש אייר הוא חודש, הייחוד של חודש אייר, המעלה של חודש אייר, שזה חודש שכל יום סופרים, חודש שכל כולו ספירת העומר, ניסן מתחילים את הספירה, אבל רק חצי ניסן סופרים, בסיוון מגיעים לסי ולגמר של הספירה, אבל רק תחילת ניסן, רק שבוע אחד סופרים, אבל בחודש אייר סופרים כל יום את הימים האלה, אז אין יותר מתאים מאשר, כן, זו דוגמה של לחיות עם הזמן, בלי להתעמק יותר מדי, משהו מובנה בסדר של השנה, שאת המצווה הזאת של הספירה שמקיימים בימים האלה, בחודש הזה, קוראים גם בתוך הימים האלה, אז אין יותר מתאים מלהתעמק במצווה הזאת השבוע, מכל ריבוי העניינים שבפרשה. שהשנה הרב מלמד קדושת לוי, לוי יצחק מברדיצ'ב, סנגורן של ישראל, ובקדושת לוי יש את הפסוק הזה, וספרתם לכם מחורת השבת, הוא נותן, בפרשה שלנו נותן לו מקום של כבוד, אפשר להגיד רוב הפרשה, הוא מדבר על הפסוק הזה, יש לו 4 דרשות על הפסוק הזה, כל דרשה עם הגוון שלה, עם הזווית שלה, יש איזה חוט שחורז את הדרשות, מה שהרב רשם על זה, מה שבעזרת השם בנפלאות, הוא עסק בעיקר בדרוש הראשון, ונגע גם קצת בדרושים הבאים, בעזרת השם, מה שנספיק מתוך הדבר הזה, נלמד עכשיו, נלמד הבוקר. יש כאן שאלה בולטת, תסכים איתה, שהשנה יש אפשר להגיד יוקר וחביבות מיוחדת לדבר הזה, השנה הקביעות שלנו של השאלה, הפסוק אומר, וספרתם לכם ממחורת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה, וכו' לשבע שבתות תמימות תהיינה, וידוע שההנהגה, או הפירוש של הפסוק הזה, דבר שהיה נתון במחלוקת, בין חכמי ישראל, הקשרים האמיתיים, שנקרא הפרושים, לבין הצדוקים, הבייטוסים, שרצו שפרשו את הפסוק אחרת, ורצו גם לקלקל את ההנהגה שלנו, במסכת ראש השנה, בעניינים של קידוש החודש, אז מספרים לנו על זה הרבה חז"ל, איך הם ניסו לקלקל, עד כדי כך שבשביל להתגונן מהם היה צריך לחדש כל מיני חידושים בהנהגה, של איך מקבלים עדים של ברכת החודש, כדי שהם לא יוכלו להפריע, ומשום מה היה הנושא? בפסוק כתוב ממחורת השבת, לא כתוב בפסוק ממחורת יום טוב ראשון של פסח, כתוב ממחורת השבת. ולכן באו אותם כופרים בתורה שבעל פה,
ואמרו, מוחרת השבת, שבת זה שבת בראשית, שבת זה שבת רגילה, ורצו שתמיד השבת הזאת, ושתמיד ספירת העומר תתחיל ממחורת שבת, ולא ממחורת יום טוב ראשון. תורה שבעל פה, היא מסורה לנו עם תורה שבכתב, משה רבינו קיבל בהר סיני, גם תורה שבעל פה, גם מסורת איך לפרש את התורה, והייחוד הוא תמיד ייחוד של שתי תורות, של תורה שבכתב, שהיא בגדול היא מלמעלה למטה, ותורה שבעל פה, שגם היא קיבלנו אותה בהר סיני, אבל הצורת גילוי שלה היא מתוך המלכות פה, תורה שבעל פה קרין אליי, היא למטה והיא הולכת ומתפרשת ומתחדשת בכל התורות, ותורה שבעל פה מפרשת שממחורת השבת שכתוב כאן, השבת הוא היום טוב הראשון של פסח, שכתוב בגמרא במסכת מנחות, בדין של העומר, ואת הדבר הזה צריך להבין. איפה הדבר הזה רמוז, ובעיקר למה התורה נקטה בלשון הזה, שאפילו קצת מניחה מקום לטעות, ולא אמרה בפירוש, ממחורת הפסח, ממחורת יום טוב, או משהו כזה. חכמי ישראל אמרו לחכמי הצדוקים, שאתם, כן, שזייפתם את תורתכם, ולא מצאתם לכם רפואה, אתם באתם וכאילו חידשתם, אתם אומרים שזה יותר פשט, כמו שאתם אומרים, שמחורת השבת זה שבת בראשית, וזה לא שבת, זה לא שבת יום טוב, שהוא יום של שביטה, אבל אין לכם, ברגע שאתם מבטלים את המסורת, בעניין הזה, את המסורת של תורה שבעל פה, אז אתם איבדתם, מי אמר איזה שבת? למה שבת שבתוך פסח? לא כתוב כאן פסח. שוב, אנחנו קוראים, פשט, הפרשה מתחילה, הפרק מתחיל, המועדות מתחיל משבת בעצמה, שיש להם תעשה מלאכה, והם משפיע שבת שבתון וכך קודש, ואחר כך בחודש הראשון, ב-14, חודש בין 4 פסח לשם, 15 יום לחודש הזה חג המצות לשם וכולי, ביום הראשון מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, והקרבתם של השם שבעת ימים, ביום השביעי מקרא קודש, ואז מצוות העומר, שלפי המיקום שלה מדברת על חג הפסח, אבל אתם, ברגע שביטלתם את זה ששבת זה יום טוב, מה שכתוב קודם, אז בעצם שוב, זייפתם את תורתכם, ולא מצאתם לכם תופעה, ואף על פי אבל גם על פי האמת, עדיין יש מה להתבונן, למה החג הזה מיוחד שמצוין כאן בתורה בשם השבת, ועד כדי כך שנותן מקום לטעות בו. כמו שאמרנו, בקביעות השנה יש איזה טוב טעם מיוחד, שהשנה באמת, כן, גם לפי גם הצדוקים היו יכולים להיות מרוצים, כי שבת פסח השנה הייתה ביום הראשון של פסח, כלומר ממחורת השבת של היום טוב הראשון, בפועל היה גם שבת בראשית. הפירוש האמיתי של הפסוק הוא שהשבת הזאת זה יום טוב, ולא אכפת לנו, לא משלנו אם נאכל בשבת או לא אכל בשבת, ואף על פי כן, שזה דרשות של חז"ל ושיחה של הרבי, לפחות אחת, כמה שיחות ארוכות שמסבירות את הדבר הזה, שיש מעלה בקביעות כמו השנה. המעלה שמדברים עליה, זה יש בלשון המדרש, זה על התמימות, תמימות תהיינה, מתי הן תמימות, מתי שאין ישוע ושכניה ביניהם. המדרש מביא את זה לפי הקביעות של משמרות הכהונה, שברגע שהמשמרות מתחלפות כל שבוע, וברגע שהשבועות עגולים, ספירת העומר, כל שבוע סופרים אותו מראשון עד שבת, זה שבועות תמימים, וזה מתבטא בזה שהחלוקה של המשמרות עגולה, וככה חז"ל מציינים את זה, אבל המעלה היא לא כל כך מצד המשמרות, אלא מצד אנחנו בכל מקרה סופרים 49 ימים, אבל מתי 49 ימים אלה הם שבעה שבועות תמימים, תמימות תהיינה, זה בקביעות כמו השנה, שכל שבוע הוא שבוע, שבוע עגול מראשון עד שבת, מראשון עד שבע פעמים מראשון עד שבת, ומלא חג השבועות בעצמו גם כן חל עוד פעם ממחורת השבת, גם ממחורת השבת בראשית. ובכורה, מה אכפת לנו? שהדברים התיישבו גם עליבד
די הצדוק. קודם כל אפשר להגיד שבכזאת, מכיוון שבידין שמקדשים את החודש היו יודעים לחשב מתי הדברים אמורים לצאת ומקבלים את העדים לפי זה, כנראה, סתם בפשט, בקביעות כמו השנה הם היו פחות לחוצים, פחות דאוגים, כלומר גם יבואו עדים, אין חשש של זיוף, כי גם הצדוקים נוח להם איך שזה חל והם לא יקלקלו, ובדין יודעים איך זה אמור לחול, אז הם יותר, נקרא לזה, יותר רגועים ושמחים. דבר שני, ראינו שיש באמת מעלה מצד התמימות, התמימות בקביעות הזאת, וכמו שנראה עכשיו בתורה של רבי לוי יצחק, באמת יש איזושהי מעלה מיוחדת, שלא סתם היום הראשון נקרא שבת. ממילא השבתיות שלו ניכרת יותר כשהוא בפועל שבת, או נגיד את זה, נגיד את זה בביטוי רבי לוי השתמש בו כאן בתורה, כמו שמיד נסביר, הוא לסמוך את זה, שהוא קושר את כל העניין הזה של מחרת השבת למאמר של חז"ל, שאלמלא שמרו ישראל שתי שבתות מיד נגלים. נגיד שבקביעות כמו השנה, אז היום טוב ראשון הוא בעצמו, בצורה גלויה, הוא שתי שבתות. הוא גם שבת בראשית, שבת של ימי השבוע, והוא גם שבת במובן הקבוע של שבת, בפסוק ממחרת השבת, שזה המובן שנצטרך להסביר. תמיד יוצא שתמיד, כנראה ממחרת השבת הזאת, כמו שרבי לוי יצחק אומר, כולל, הוא שייך לבחינה הזאת של שמרו ישראל שתי שבתות. אבל בקביעות כמו השנה, הדבר הזה מאוד מאוד בהתגלי, אפשר להגיד שעל השנה הזאת נאמר, שלמלא שמרו ישראל שתי שבתות, מיד הן נגלים, שיום טוב ראשון של פסח חל בשבת, אז הוא גופה כולל שתי שבתות, שבת בראשית ושבת יום טוב של פסח. וכשזה קורה באופן הזה, וישראל שומרים את השבת הזאת, שומרים את שבת פסח, אז זה נקרא ששומרים שתי שבתות, ומיד הן נגלים. כל זה קצת הקדמה, להתאים במיוחד את השייכות להתבוננות הזאת להיום, לזמן שלנו, לקביעות המיוחדת שלנו השנה. מה מפרש רבי לוי יצחק בקדושת לוי? הוא מסביר, מטעים, למה השבת הזאת, למה היום טוב הראשון של פסח נקרא שבת. אומר ששבת בכלל זה יום שהקדוש ברוך הוא שובת, כי הוא מסיים את מה שהוא עשה. מה הפשט של שבת? כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוקים לעשות. השם עשה משהו והוא הגיע לגמר, ואז הוא שובת. בכל שבוע, בשבת בראשית, בשבת הרגילה, השביתה של השם היא מהמעשה. שהשם עושה עושה שישה ימים, ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. מתי זה קורה? ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, מגיע הערב כיום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. השם גומר את מה שהוא עשה בשישה ימים, וכשמגיע גמר המעשה, אז משהו נשלם, ואז השם שובת. השביתה שהייתה, השביתה שיש כל שבת, היא שביתה מגמר המעשה של הבריאה. אבל לבריאה יש כוונה. הקדוש ברוך הוא ברא, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אומר, בראשית בשביל ישראל שנקראו ראשית, שנאמר קודש ישראל לשם ראשית תבואתו. והדבר הזה, הכוונה של הבריאה, המחשבה של הבריאה, שהיא באמת תכלית את כל הבריאה, לא ניכרת. כשהקדוש ברוך הוא סיים את מלאכתו ביום השביעי, מלכסה שבת, לא היה ניכר שכל העולם נברא בשביל ישראל שנקראו ראשית. נגיד שאולי אם אדם הראשון לא היה חוטא, אז זה כן היה, בעוד של אופן זה היה ניכר, כן היה ניכר שכל הבריאה היא בשביל נזר הבריאה, כל הבריאה בשביל אדם הראשון. הכל נברא בשביל שיבוא אדם ויעבוד את הקדוש ברוך הוא. ואם אדם הראשון לא היה חוטא, אם אדם הראשון לא היה נופל, אז בעצם אדם הראשון היה ישראל הראשון, והכל היה טוב.
אבל היה כבר בשבת הראשונה ניכר שהבריאה נבראה בשביל ישראל, כל ישראל, אדם הראשון היה כולל את כל, כלל עד החטא את כל נשמות ישראל, ובשביל זה בעולם, והיה מגיע לידי גמר, שבת היה ניכרת מיני ווי כוונת הבריאה, והכל היה בעל מקומו ושלום, אבל זה לא קרה ככה, אדם הראשון לא המתין, אפילו 3 שעות, הוא נברא בשעה התשיעית, ובשעה העשירית הוא כבר חטא, והסתלקה ממנו המעלה, אז שוב, בעצם כשהוא נברא, כתוב שהוא לא ממש היה ישראל, הוא היה אמור להיות ישראל, היה פוטנציאל להיות ישראל, אם הוא היה עומד בניסיון, הוא היה נהיה ישראל, כשבסדר הנשמות כלליות, הנשמות הגדולות, אז האדם הראשון לפני החטא, הוא החיה, תוך נרן חי, אז דוד המלך הוא הנפש הכללית, ויש את אליהו הנביא שהוא הרוח הכללית, משה רבינו שהוא הנשמה הכללית, והאדם הראשון שלפני כן היה החיה הכללית, אבל אנחנו מחכים למשיח צדקנו שהוא היחידה הכללית. אם אדם, כתוב שאם אדם הראשון היה עומד בניסיון, הוא היה לא רק נשאר במדרגת החיה הכללית, אלא היה הופך להיות היחידה הכללית, התוקף של העמידה בניסיון שייך ליחידה שבנפש, ואז בעצם אדם היה נהיה משיח, כמו התכלית שלו, אדם ראשי תיבות, אדם דוד משיח, אבל מכיוון שאדם הראשון לא עמד בניסיון, לא רק שהוא לא הרוויח, לא רק שהוא לא התעלה למעלת היחידה, אלא אדרבה הוא ירד, ירד מאיבד גם את מה שהיה לו, איבד גם את המדרגה הזאת של חיה, ונהיה סתם גוי, זאת אומרת, לא, המעלה המיוחדת הזאת של נשמות ישראל נעדרה ממנו, וממילא כשהגיע השבת לא הייתה ניכרת מטרת הבריאה. הקדוש ברוך הוא שבת ממעשה, אבל לא שבת, לא הביא לגמר, לא הביא לסיום את תכלית הבריאה, את בשביל ישראל שנקראו ראשית, והתכלית הזאת בעצם הייתה נעלמת עד יציאת מצרים. עד יציאת מצרים לא רואים את האהבה של השם לישראל, יש כמובן את האהבה של השם לצדיקים, כולל האבות הקדושים, כולל שורש נשמת ישראל, כולל יעקב אבינו שנקרא ישראל, אבל לראות שזה ה... מכוון בעולם, העם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו, בשביל ישראל שנקראו ראשית כעם, כמעלה, כסגולה, ואחר כך הספירה הזאת כבר מיציאת מצרים, אומרת, יש עם שיקבל את התורה, והוציאך את העם מצרים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה, וזה בסוף הספירה של 50 יום מגיעים למתן תורה, כל זה נעלם, כל זה לא גלוי, עד יציאת מצרים. אז בעצם הגמר של הבריאה במובן הזה לא קורה עד פסח, ובמובן הזה פסח הוא שבת. כמו ששבת היא גמר הבריאה במעשה, פסח הוא גמר הבריאה במחשבה. קדוש ברוך הוא עושה ועושה ועושה משהו, עדיין עם זו יצר תהילי תהילתי יספר, הוא עדיין כל הזמן עד יציאת מצרים, זה בתהליך הזה של עם זו יצר תהילי, השם פועל את המחשבה שלו, עד שהיא מגיעה לגמר, עד שהיא מתגלה, ובמובן הזה, פסח הוא שבת, הוא שבת של המחשבה. עוד לפני שנמשיך בדברים של רבי לויק, אז גם מה שהוא אומר וגם בעמקה שבהם, אז רק מוסיף כאן התאמה הראשונה שהרב מוסיף, שבעצם רש"י כשהוא מביא בפסוק הראשון של התורה הוא מפרש חז"ל בראשית בשביל מה שנקרא ראשית, אז מביאים כל מיני פירושים, מביאים גם בשביל ישראל שנקראו ראשית, מביאים גם את מה שרש"י עוד מביא בשביל התורה שנקראת ראשית, ומביאים עוד כמה פירושים, כמו בשביל תרומה שנקראת ראשית, ביקורים שנקראים ראשית, עוד כמה וכמה דוגמאות של דברים שנקראו ראשית, וכנראה העולם בראשית נברא גם בשבילם, אבל רש"י, בפשוטו של מקרא, מביא שני דברים, בשביל ישראל ובשביל התורה. לפעמים זה כתוב באופן הזה, שבשביל ישראל ובשביל התורה, זה כמו בשביל ישראל שיקבלו את התורה. כמו פירוש בחסידות אנוכי עשיתי ארץ ואדם עליה בראתי, אנוכי
עשיתי ארץ בשביל אדם עליה, בשביל לברוא עליה בן אדם לקרוא עבורו, שאתם קוראים אדם וברוא עליה את עם ישראל, ובראתי בגימטריית תרי"ג בשביל שהאדם יקבל את ה... יקבל את, ה... את התורה. שישראל שיקבלו את התורה, וככה אולי הייתי יכול לפרש, כמו שאמרנו כרגע, התכלית היא עם ישראל, שהתכלית הזאת מתגלה ביציאת מצרים, ואחר כך תספרו 50 יום, מגיעים לתכלית של התכלית, התכלית של עם ישראל, זה התורה שאנחנו מקבלים אותה על הר סיני בסוף ה-50 יום, אבל גם כן, אפילו מי שלומד רשי, אז רשי אומר קודם בשביל התורה, ואז בשביל ישראל, ואפילו מי שלומד, כן, מי שלומד, אמצעי דבר הזה כתוב בפירוש, במדרש, בכמה מקומות, וחסידות עשה מנו עסק מאוד גדול, להגיד שהתכלית זה עם ישראל, והתכלית של התכלית זה התורה, זה קבלת התורה, זה לא דבר פשוט כל כך, כי המדרש שואל שזה כתוב גם בראשית רבה וגם בתנת ואליהו, וזה משהו כך יסודי שאפשר למצוא אותו בעוד מקומות, ששוקלים, שמעריכים את התורה בישראל, כן, בתנת ואליהו רבה זה ושני דברים יש בליבי, ואני אוהבה מאהבה גמורה, ואני יודע איזה מהם קודם, תורה וישראל, ואז אומר לו שישראל קדמו, יש שבלשון של בראשית רבה זה מחשבתן שישראל קדמה לכל דבר, שבעה דברים שקדמו לעולם, בעצם גם תורה וגם ישראל, אבל מחשבתם שישראל קדמה לכל דבר, ובתנת ואליהו כשהוא מסביר את זה, אומר את זה מאוד, מאוד ציורי, אומר שמשל, מלך שיש לו בן אהוב, ויש לו אומן פדגוג, יש לו פדגוג מומחה לחנך את הבן שלו, והוא מאוד מאוד אוהב את הפדגוג, למה? כי הוא מחנך את הבן שלו, שאל מי קודם אצלו, הבן או הפדגוג, או המחנך, בוודאי, הבן צריך להקשיב למחנך, אבל בוודאי זה הכל מתוך האהבה של הבן, וככה כל התורה יצא בבני ישראל, דבר לבני ישראל, יבוא לבני ישראל, יש בני ישראל, והתורה היא מסר לבני ישראל, אז הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד אוהב את הבן שלו, בני בחורי ישראל, וממילא הוא גם אוהב את התורה שמדריכה את ישראל בדרך הישרה, בדרך אמת. אז במובן הזה, אז הסדר כאן הוא לא מישראל אל התורה, יש בסוף מגיעים למתן תורה, אבל זה בעצם כזה השלמה של עם ישראל מהתורה תורה שקדמה לעולם, או נגיד, הסתכל באורייתא וברא אלמא, מהרגע הראשון של הבריאה, ניכר שהיא תורה, כי התורה מתחילה מהרגע הראשון של הבריאה, בראשית ברא אלוקים, מיד יש תורה, זה בראשית ברא אלוקים, זה התורה, אבל הגילוי שהמעלה מתגלה, כן, אפילו בסדר הבריאה, כמו שאמרנו קודם, הבריאה הראשונה זה אור, והם אלוקים היא אור, והיא אור. ואחרי זה, והבדל קיבל אור וחושך, וגרה קיבל אור יום, ולחושך קרה לילה, והי ערב, והי בוקר יום אחד, אז חזל מונים שם, אור הבריאה הראשונה זה אור, והבריאה האחרונה, מעשה בראשית, זה אדם, כשאדם בא, נכנס שבת, כמו שאמרנו קודם, אם הכל היה הולך כראוי, אז אדם הראשון היה עם ישראל, ובעצם השבת הראשונה של העולם הייתה גם השבת במעשה, סיום הבריאה, וגם השבת, כמו שרב לוי יצחק יסביר, כמו שכבר אמרנו ונסביר עוד, גם השבת במחשבה, מחשבת הבריאה, כוונת הבריאה, בשביל ישראל שנקראו ראשית, הייתה ניכרת מיד. ואז עוד פעם זה היה ככה, אז היינו יכולים להגיד מאוד פשוט, התורה מתחילה מאור ונגמרת באדם, היא מתחילה בתורה, כן, הבריאה, סליחה, מתחילה באור ונגמרת באדם, מתחילה בתורה אור, בכלל, ובפרט יש שם 5 פעמים אור, כמו שהמדרש מביא, 5 פעמים אור כנגד 5 חומשי תורה, תורה אור, ונגמרת באדם, אתם קוראים אדם, ואין אומרות העולם קוראים אדם, נגמרת מתורה לישראל, מתחילת הבריאה בתורה, לסוף הבריאה בישראל, אדם ראשון חטא, והדבר הזה התפרדה חבילה של השבת במעשה והשבת במחשבה, ואז התורה מתחילה, הבריאה מתחילה מהתורה, בשביל התורה, מתחילת הבריאה, אבל התכלית של הבריאה בשביל ישראל מתגלה רק אחרי מעל 2,000 שנה, רק ביציאת מצרים.
ואז במובן הזה, אז אנחנו יכולים לחלק ולהגיד שבתוך שני הדברים האלה שאומר רש"י בראשית, בשביל התורה שנקראת ראשית, ובשביל ישראל שנקראת ראשית, זה בעצם מתחילת, שתחילת הבריאה זה בשביל התורה, זה ההסתכל באורייתא וברא עלמא, כמו שאמרנו, והסוף של הבריאה, הגמר של הבריאה, שאז ניכר העניין של הבריאה, זה היה בשביל ישראל, שכל העברית, כל ההיסטוריה, כל ימות העולם, זה מהתורה לישראל. מעומק ראשית לעומק אחרית, מההתחלה אל התכלית, זה לא אמור להישאר נפרד, זה אמור להתחבר בסוף, כן? ורציחה את העם ממצרים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה, התכלית היא קבלת התורה, התכלית היא לנעוץ את הראשית והאחרית, או בעוד מושגים, כתוב הייחוד השלם הוא ייחוד המזלות, שיש שני מזלות, מזל עליון ומזל תחתון, מזל נוצר חסד ומזל ונקה, נוצר חסד הוא המקור של אור אבא, שכאן זה התורה, אורייתא מחוכמה הנפק, והמזל התחתון זה מזל ונקה, הוא המקור של אור אימא, שזה השורש נשמות ישראל, היהדות שנקבעת לפי האם, והתכלית היא לייחד אותם. והתכלית הזאת מתחילה להופיע, מתחילה להיגלות שוב, גמר הבריאה הוא בשביל ישראל, אפשר להגיד שעוד פעם, שבסוף בסוף זה גמר הבריאה ממש, שכל הבריאה הולכת לגילוי של של שלמות ישראל, של משיח שהוא היחידה הכללית, השלמות של עם ישראל, אבל התחלת הסוף זה מיציאת מצרים, מיציאת מצרים זה הלידה של עם ישראל, עם ישראל נולד מרחם האם, עוד פעם זה שייך כאן לבחינה הזאת של עומק אחרית, של התכלית, של מזל אימא, זה כאן נתנו באיזה מאמר מוסגר, כבר התבוננות שיש כאן. מלא רק שוב, מלא במובן הזה, ההיסטוריה, במובן של דברי הימים עד קצה, היא מתחילה מיציאת מצרים, ולכן כל מעגל השנה שלנו, וכל מה שקורה אחר כך, הוא זכר ליציאת מצרים. שוב, אומר רבי לויק, יוצא שיש כאן שתי שבתות, שבת רגילה, שבת היא בעצם השבת התחתונה, כי השבת הרגילה היא שבת של המעשה, השם שובט מכל מלאכתו, מגיע לגמר המעשה, אבל גמר בריאת העולם, אז השם שובט, זה מתגלה. בשבת רגילה, מתגלה ביחס למעשה של השם, אבל רק ביציאת מצרים, רק בחג הפסח, מתגלה התכלית של המחשבה, בשביל מה השם ברא את כל זה, בשביל ישראל שנקראו ראשית. ומלא, ממחורת השבת כאן, זה שבת של המחשבה, זאת השבת העליונה. ואומר רבי לויק, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שברגע על הדבר הזה כתוב, אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות מיד נגלין, ששתי שבתות, הכוונה לא די בשבת המעשה, אלא צריך גם את שבת המחשבה. והשבת של פסח היא בעצם שבת עליון, מלא כוללת, אפשר להגיד, כוללת בתוכה גם את שבת תחתון, וכמו שאמרנו קודם, בקביעות כמו השנה, זה לא רק כוללת בדרך ממילא, מתגלה תכלית המחשבה, ודאי עברנו גם, גילינו כבר את תכלית המעשה, אלא שבקביעות כמו השנה, שבת תחתון, שזה השבת במעשה, ושבת עליון, שזה השבת במחשבה, באים בבת אחת, ואלמלא, שהוא מסביר, אלמלא שאמרו ישראל שתי שבתות מיד הנגלים, הכוונה שכששומרים את השבת השנייה, שמגלים את התכלית של הבריאה, אז מיד נגלים, כמו בגאולת מצרים, שנגלנו מצרים, כמו בגאולה העתידה, כשמגלים את בלשון של רבי לוי יצחק, כל מה שאדם עובד יותר ועושה מצוות השם ביותר, נתגלה אתה מבריאת העולם בשביל ישראל שעושים רצונו יתברך, וכשזה מתגלה זוכים לגאולה. תמיד מביאים את שכתוב בחסידות, בפשט שאני קורא למלא שאמור ישראל שתי שבתות מיד נגלין, אני מבין שצריך לשמור בפועל שתי שבתות, שבת אחת ועוד שבת שנייה, ושזה כמובן
הרבה זמן, בן אדם שומר שבת, ואז אומרים לך, כי יש עוד שבת, ואחרי עוד שבת יבוא משיח, זה נורא ואיום, זה המון המון זמן, אנחנו רוצים משיח נאו, ובאמת, יש בירושלמי כתוב, שאלמלא ישראל שבת אחת, מיד הם נגלים, איך זה יכול להיות? ששבת אחת אמורה לכלול שתי שבתות, כמו שאמרנו, שממחורת השבת של פסח, אמור לכלול גם שבת של, גם שבת בראשית, בפרט כמו קביעות השנה, אם אלמלא שמור ישראל שתי שבתות, זה אם מגיעים לשתי שבתות, לשבת העליון, ונכללת גם שבת התחתון, בשבת אחת אפשר לכלול שתי שבתות, ותמיד כתוב בחסידות ההסבר, שזה בעצם בתוך כל שבת אחת, ודאי בשבת של פסח, ודאי בקביעות כמו השנה, אבל בעצם בכל שבת, ששומרים אותה כלולות שתי שבתות, כי יש בשבת את מעלי שבתה, את ערב שבת, את ליל שבת, ויש בשבת גם אחר כך את... את ספרא דשבתא, את יום השבת, שזה השבת השנייה בתוך אותה שבת, והרבה כתוב שזה גוף היחס, שבליל שבת, העיקר מה שקורה, זה גילוי בחינת השביטה. בן אדם עבד קשה כל השבוע, ולקראת שבת זה הולך וצובר תאוצה, הכינו את אשר יביאו, יום שישי צריך לגמור את כל מה שעשו, ובת שבת, בת מנוחה, זה מה שקורה בליל שבת, ההרגשה הזאת של פשוט שביטה ממלאכה במעשה. וככל שמתקדמים בתוך שבת, שמגיעים לספר את השבת, הבן אדם כבר נח, הוא כבר שכח את השביטה ממעשה, ואז אפשר לדבר על השביטה במחשבה, שבליל שבת זה שבת כמנוחה ממה שהיה, והיום של שבת זה יום של להתבונן, בשביל מה כל זה היה? זה היום של גילוי המחשבה, לכן בשבת ביום קוראים בתורה, שמגלה את התכלית, כמו כן, ברציחת עם ממצרים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה, ובעצם בחלק הזה, במדרגה הזאת של שבת ביום, יש... עכשיו, שתי שבתות, בעצם שלוש שבתות, כי ביום יש גם את הצפרא דשבתא, סעודת דעתיקא קדישא, ויש את רעבה דרעבין, עוד עלייה, עוד סעודה. אז באמת במדרגה הזאת, בבחינה הזאת של גילוי התכלית, של גילוי ישראל, של יציאת מצרים, יש עלייה מחי אל חי, יש אינסוף דרגות שהוא יחסית, כן, שבת היא נקראת יום שכולו שבת, מיוחד. ליל שבת זה הזמן של המנוחה. השבת ביום זה כבר עלייה אינסופית, מחיל אל חיל, אין מנוחה בתוך המנוחה של שבת, כמו יציאת מצרים, אז אחר כך היציאת מצרים ממשיכה והולכת. מדרש בחסידות וכמה דרושים, גם ימי, כימי צאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות, יום אחד של יציאת מצרים, אז ימי צאתך מארץ מצרים. לא, היציאת מצרים הולכת וממשיכה עד שהיא נשלמת, עד קץ כל הדורות, עד ביאת משיח. אפילו היציאת מצרים כפשוטה, אלה מסעי בני ישראל שצאתה מארץ מצרים, גם שם חסידות שואלים, אז המסע של יציאת מצרים, מסע אחד, יצאו, אחר כך כל המסעות במדבר, המסעות לארץ ישראל, להכל נקרא המסע בני ישראל בצאתה מארץ מצרים, כי כל מסע הוא עוד ועוד יציאת מצרים. יציאת מצרים הולכת ונמשכת, הגילוי של התכלית זה, של ישראל, זה כל פעם הולך ומתבהר ונשלם, הכל מתחיל מיציאת מצרים, אז עם ישראל נולד, אבל כל הגדילה וההתפתחות והצמיחה של עם ישראל, זה הולך ונמשך הלאה, כמו שבשבת, שוב, היום של שבת, המדרגות הולכות ועולות, לסעודה של ליל שבת, כתוב שהיא סעודה של אברהם אבינו, הסעודה של יום השבת, היא סעודה של יצחק אבינו, את אברהם אבינו, זה כמו ההתחלה של הבריאה, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, בריברעם אותיות באברהם, ככה המדרש אומר, הכל מתחיל מאברהם אבינו, זה הבריאה במעשה, אבל יצחק זה האור החוזר, יצחק זה הגילוי של הכוונה, כמו שמובר בחסדות בריכות על הפסוק של השם שלו, צחוק עשה לי אלוקים, שכל האלוקים, כל הצמצום, כל ההסתר, כל היש של העולם, שבראה את העולם, גדולים מעשי צדיקים יותר ממעשי שמיים וארץ,
והסביר הרב המגיד ממזריץ' שמעשה שמיים וארץ זה יש מאין, זה משהו טבעי, זה מהלך של אור ישר מלמעלה למטה, ומעשי צדיקים זה היכולת שהם לקחת את היש הזה ולהחזיר אותו לעין, לא חלילה להחזיר את העולם לתוהו ובוהו, זה לא מה שהשם רוצה, אלא לגלות, להפוך את ההסתר לגילוי, להפוך את הנפרדות של היש ודבר נפרד למשהו שמתגלה בו העין האלוקי, מתגלה בו התכלית שלו, מתגלה בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית, וזה בדרך של אור חוזר, זה העבודה של הצדיקים מלמטה למעלה, וזה גוף היחס בין אברהם ליצחק, שוב, בין הסעודה הראשונה, ליל שבת, השבת שהיא בעצם בתוך כל שבת, היא השבת הראשונה, היא השביטה במעשה, היא שבת בראשית, והצפרה דה שבת, אפילו בפשט, הרי אנחנו בטעמים של שבת, אז אנחנו אומרים, יש שני טעמים עיקריים של שבת, מופיע ב... מופיע בתורה כמה פעמים, והכי בולט אולי... זה בסרט הדיברות, בשתי הפעות שלהם, זכור ושמור, בדיבור אחד נאמרו, בדיברות הראשונות כתוב שהטעם שהפסוקים נותנים לשבת, זה כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש, ובדיברות השניות כתוב שהשבת היא זכר ליציאת מצרים, לפעמים אפילו כתוב בספרים הקדושים שיש שלושה טעמים של שבת, יש שבת שהיא זכר לשביטה בבריאת העולם, ושבת שהיא זכר ליציאת מצרים, וגם שבת שהיא זכר למתן תורה. וכתוב בספרי חסידות, קודם שזה גוף השלוש הסעודות של שבת, שבליל שבת זוכרים את ה... שבת של הבריאה, של בת שבת, בת מלוכה, בריאת העולם, וביום שבת יותר דגש על זכר ליציאת מצרים, וברב דרעבין זה הזכר למתן תורה. אבל אם יש שתי שבתות, בעיקר זה שביתה של שבת, שוב, מתן תורה זה לכול עלמא בשבת ניתנה תורה. אבל שתי המדרגות הראשונות זה הזכר למעשה בראשית, והזכר ליציאת מצרים, זה גוף הליל שבת ויום השבת. הזכר מעשה בראשית זה השבת במעשה, זה השבת התא, והזכר יציאת מצרים לילדה של עם ישראל זה שבת אילאה, זה השבת של המחשבה, שהיא זאת ששוב, זאת שמתגלה בשבת ויום, וכשעושים את שני אלה, את האור הישר והאור החוזר, שוב, הגילוי של מה שקורה בבריאה, והגילוי של התכלית של הבריאה, כוונת הבריאה, מחשבת הבריאה, מחשבתן של ישראל, קדמה לכל דבר, זה כבר הסוד של יצחק, זה הצחוק עשה לי אלוקים, וזה האור חוזר, כל אור חוזר, חוזר לקדמותו ממש, בעליות עד אינסוף. עד כאן מהלך אחד, צד אחד, של או, שוב, וורט אחד, מה של, בתורה הזאת, של רבי לוי יצחק. אחרי הדבר הזה מוסיף רבי לוי יצחק עוד התבוננות יפה ומיוחדת בסימן שכתוב, כן, מובא כבר מובא כמדומני כבר בטור, אם לא זה אני מבלבל יותר מאוחר, סימן שדורשים הוא סימן מיוחד של הימים של פסח. יש סימן של אטבש שרמוז בתוך הימים של פסח, שמונים את הימים של פסח, וכל יום של הימים של פסח מכוון בחשבון של הלוח בימי השבוע לאחד המועדים שיחולו ב... שיחולו בהמשך, בשולחן ערוך זה בסימן סימן תף אורח חיים, סימן תף כף חט, שזה הסימן של סדר קביעת המועדים וקריאת הפרשיות, באיזה ימים הוא מתחיל מהימים שנקבעים בהם המועדים,
ושלא נקבעים במועדים, לא אדו ראש, לא בדו פסח, יומים שהחגים לא יכולים להיות בהם, זה הסעיף הראשון בתוך הסימן, הסעיף השני, ימים שכל חודש באיזה ימים בשבוע יכול לחול ראש חודש, והסימן השלישי, זה סימן לקביעת המועדים, זה הסימן של האטבש, הוא מביא את האטבש לפי סדר, הוא מביא את זה לשישה ימים, יש הרבה דרשות על מה אפשר לעשות עם היום השביעי, דרשות שונות מסוגים שונים, כן, שיהיו מקום להתגדר בו, כל אחד לפי עניינו וחביבותו, שוב, אבל עד הסימן שכן מופיע בשולחן ערוך, זה את, בש, גר, דק, הץ, וף, כלומר ששת הימים הראשונים, כל יום שהם פשוט הימים הראשונים של פסח, ראשון של פסח, שני של פסח, והאות השנייה, א', ת', ב', ש', ג', ר', ד', ק', ה', צ', וו', פ', רומז לחג. ביום ראשון של פסח, א', יהיה לעולם תשעה באב, וזה התף, התף של תשעה, תשעה או תענית, בשולחן ערוך סימן, על מצות ומרורים יאכלו, באותו יום שאוכלים מצות, בערב תאכלו מצות, יש גם את המרורים, את המרירות של תשעה באב, שוב הסימן זה א', תשעה באב, איזה תשעה באב? תשעה באב הבא, חגגנו פסח השנה היה בשבת, אז גם תשעה באב יכול בשבת, נדחה, בעזרת השם שידחה לגמרי השנה, שנחגוג את תשעה באב, ואז נחגוג אותו גם בשבת, ומסתום גם ביום ראשון, ככל שמרבים בחגיגות זה יותר טוב, ואחר כך, בש, זה אומר שהיום השני של פסח לעולם היה יום של שבועות, כמו שאמרנו, הכרחי מצד ספירת העומר, הספירה מתחילה ביום השני של פסח, שבעה שבועות תמימים, זה יוצא שהיום הבא עוד פעם מתחילת שבוע, הוא חוזר ליום הראשון, שנה הפסח חל בשבת, אז היום הראשון של הספירה, ממחורת השבת, זה היום הראשון של חול המועד, היה יום ראשון, וכך יהיה גם שבועות, שבוע, יום השביעי של הספירה, סיום הספירה, יום 49, בשבת, ויום ראשון יהיה שבועות, אחר כך גר, יום השלישי של פסח, יהיה ריש ראש השנה, אותו קביעות בשבוע, יום הרביעי של פסח, אז יש קוף, מה זה קוף? קוף זה קריאת התורה, כלומר שמחת תורה, היום שמשלימים את הקריאה, היי צדיק, זה שהיום החמישי של פסח, הוא אותו יום בשבוע שיכול בו יום כיפור, צום כיפור, הצדיק זה צום, צום כיפור בשנה הבאה לנו לטובה. וו פי, כל המהלך חייב של להגיע לדבר הזה, ביום וו יחול פורים. איזה פורים? לא פורים שיהיה, פורים שהיה, פורים שעבר. כמו הקביעות שהייתה לנו השנה, שפורים היה ביום חמישי, היום החמישי של, סליחה, והיום השישי של פסח, יום וו של פסח שהיה השנה, יום טוב ראשון היה בשבת, ואז ימי חול המועד, זה ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, עד חמישי כבר היה ערב שביעי של פסח, ערב היום טוב השני, היום השישי של פסח, היום חמישי, ובאמת פורים, אנחנו לא צריכים כאן רוח נבואה, לא שפורים רבה יחול ביום חמישי, פורים שחגגנו חודש לפני פסח, היה, כמו שכולם זוכרים, ביום חמישי, בשביל הירושלמים, ביום שישי, אבל פורים יום חמישי, אותו יום שחל ביום של פסח, שחל יום וב של פסח, הוו הולך עם הפי פורים, אבל שוב, כל הימים הראשונים היו באים עלינו לטובה, ודווקא פורים זה פורים שעבר, ועל הדבר הזה מתעכב רבי לוי יצחק בחצי השני של התורה שלו. אומר, מה הישני שהפורים הוא פורים שעבר? הוא אומר הייחוד של פורים, החידוש של פורים, העניין של פורים ביחס לשאר החגים, זה שפורים הוא הוא חג שחוגגים על נס שחל, על נס שבטבע.
נס שמלובש בתוך הטבע. ואומר אומר, אומר רבי לוי יצחק, מסתמך על, על, על דיבורים של הרמב"ן בפרשת בו, אומר שהרמב"ן כותב שהקדוש ברוך הוא עושה ניסים בכל יום, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, הניסיך שבכל יום אמנו, ואין נפלאותיך וטובותיך, שבכל עת, ערב, בוקר וצהריים, כל הזמן הקדוש ברוך הוא עושה ניסים. אבל הניסים האלה הם ניסים מלובשים בטבע, וממילא הם ניסים נסתרים. מתי אנחנו יודעים להודות לקדוש ברוך הוא על הניסים הנסתרים? כשיש ניסים נגלים, כשיש ניסים שהם למעלה מהטבע. כשיש ניסים כמו יציאת מצרים, עשר המכות, ניסים של קריאת ים סוף, ניסים שמעל הטבע, אז אנחנו מכירים למפרע שבעצם גם הניסים שהיו, שהיו בתוך הטבע, שגם הטבע הוא מהשם לבד, שוב, כשיש טבע לבד, הטבע מסתיר על האלוקות. הטבע הוא, הוא כיסוי טבע לשון, תמיד כתוב בחסידות גם לשון, תביעה תובעו בארץ שעריה, תבואו בארץ שעריה, והטבע הוא מטביע, הוא מסתיר, הוא מעלים, מכסה על אלוקות. שהעולם כמנהגו נוהג, בן אדם יכול לחשוב בהחלט כמו העולם. העולם אולי קדמון, העולם תמיד היה, אולי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ומאז נתן חוקי טבע, סובב את הגלגל, וזה רץ מעצמו, אולי חלילה עזב השם את הארץ. ורק כשיש, הקדוש ברוך הוא מתערב, באופן גלוי, כשיש שידוד המערכות, אז בן אדם בא ואומר, הכל, רגע, השם מנהל כאן את העניינים. אז גם הטבע, כולל הניסים שמלובשים בשבע, כולל הטובות הגלויות שהשם עושה איתנו בטבע, זה השם עושה איתנו. בעצם הכל, שוב, הכל נס, ובפרט הנס המלובש בטבע, אני לא יכול לטעות ולתלות אותו באיזו התגלגלות טבעית סתמית, אלא זה נס שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו. ושוב, השידוד המערכות הוא זה שמגלה על הטבע. כששם, בשמות קדושים, שוב, מה הזכרנו קודם, גם נגיע להמשך שאלוקים בגימטריה הטבע, והשמש הוא מגן הוויה אלוקים, שם הוויה זה הפנימיות, זה הנס, יש נס גלוי, הכוונה ששם הוויה מתגלה, והטבע זה שם אלוקים שהוא מכסה, על שם הוויה. כל עוד עולם כמנהגו נוהג, אני לא רואה את הנס בכלל. אבל כשהקדוש ברוך הוא שובר את הטבע, כשיש נס חריג, כשאי אפשר כבר להתכחש לזה, שהקדוש ברוך הוא מנהל כאן את העניינים, אז אני מראה, הקדוש ברוך הוא בעצם סובב את הכל, הוא ניהל את הכל. הדבר הזה נכון, הניסים, נכון, גם שאלוקים זה שם הדין, ושם הוויה הוא שם הרחמים, אז גם בן אדם בחיים הפרטיים שלו יכול לראות אותו דבר בהקשר הזה של, של, של רחמים ודין, שקורא שמישהו אומר לפעמים משהו, השגחה פרטית, הלכתי לעשות משהו, ועניינים הסתדרו באופן לא ניסי במובן הזה של שידוד המערכות, אבל באופן גלוי, שהשם מרחם עליי ודואג לי ומתזמן את הכל בצורה הכי הכי טובה. אז בן אדם, שוב, בן אדם, כן, שהלך לאיזה מקום, בהשגחה הפרטית, פספס את האוטובוס לאיפה שהוא רצה, והגיע למקום אחר, וזה בדיוק היה המקום שהוא היה צריך להגיע, או שקרה משהו, הוא ניצא, לכל הסיפור כאן, השגחה פרטית. אז יש אנשים שזה מעצבן אותם. ואם עלית על האוטובוס הנכון והגעת למקום שתכננת, או אם טעית ולא התברר שממה ניצלת או למה צריך להיות, זה לא השגחה, השגחה פרטית, זה אומר שהכל בהשגחה פרטית. וכן, לפעמים, אבל כשההשגחה הפרטית היא גלויה, ואז אני מרגיש את רחמי השם, את ההסתכלות המיוחדת שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליי, את החיוך שהוא מחלך אליי, את הדאגה שהוא דואג לי, ומה אני צריך ללמוד מזה? באמת שזה תמיד ככה, שכל מה שיצא מן הכלל לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. קרה משהו וזה יצא בדיוק, בדיוק מתוזמן, וואו, הקדוש ברוך הוא, זה לא במקרה. זה מהשם בצורה גלויה וברורה, אבל כן, זה נכון. ואין מה לכ... כן, שבן אדם ראה השגחה פרטית, אל תתרגז. זה הייתה השגחה פרטית גלויה. מזה תלמד שהכל בהשגחה הפרטית, שגם שהקדוש ברוך הוא, שוב, שהכל מצליח, זה כי השם מרחם עליך, וגם שהכל משתבש, זה כי השם מרחם עליך. רק אתה לא רואה את זה. כשאתה לומד לראות את יד השם, להודות לשם על רחמי השם, אז אתה לאט, אז אתה
יודע קודם כל ומאמין וברור לך על יותר ויותר דברים שהם בהשגחה פרטית מתוך רחמי השם עליך, וככל שאתה מאמין בזה יותר זה גם מתגלה לך יותר. זה, שוב, זה איך הדבר הזה מתיישם אצל כל אחד בחיים, אבל במבט היותר רחב, שם הוויה הוא לא רק שם הרחמים, הוא השם של הניסים שלמעלה מהטבע, וכשזה מתגלה, אז מתגלה למפרע שכל מה שהיה בטבע גם הוא נס. אומר רבי לוי יצחק, זה בדיוק הסוד הזה של פסח, כל החגים שהם המשך נקרא לזה של יציאת מצרים, שהם מעגל השנה היהודי, אז מה שקרה בפסח, הוא מעיד על מה שיקרה הלאה. אבל על סוג הניסים של פורים, זה בעצם לבוא ולהגיד שהנס של פסח מגלה על הנס של פורים שהוא נס, לא לאבא, למפרע. מהיו כל מיני ניסים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם והנהיג את העולם, ואפילו עשה כל מיני ניסים עד יציאת מצרים, אבל זה לא היה גילוי אלוקות. יותר מזה, הוא אומר את זה גם בתורות הבאות, הנוסרתם לכם, שלא נגיע ללמוד אותם, לחזור עליהם בפנים, אבל הוא אומר, בנוסח של התורה כאן, זה נוסח אחד, אחרי זה אומר את זה בנוסח קצת אחר, בנוסח של התורה כאן, הוא בא ואומר, יציאת מצרים מגלה את חיבת ישראל, את תכלית מתן תורה. הוא אומר, במובן הזה, גם אם קודם היו ניסים מופלאים, כן, היה מבול, הוא גם נס. הוא מדבר גם על זה כאן בהמשך, בדרשות הבאות, שגם לא נגיע להם, אבל הוא אומר, היו ניסים, אבל הניסים האלה לא גילו את מעלת ישראל, במובן הזה הם לא גילו את תכלית הבריאה, גילוי החיבה שיש לנו ישראל, ולכן גם אם היו ניסים מופלאים לגמרי מחוץ לגדר הטבע, הם כמו ניסים בטבע. אומר, הם לא מגלים את עם ישראל שהוא התכלית, הם לא מגלים את המחשבה, הם מגלים את המעשה, גם כשהמעשה הוא נס, והוא חורג מהטבע, אם לא גלוי בו הכוונה בשביל ישראל שנקראו ראשית, אז הוא בתוך הטבע, הוא בתוך המעשה, הוא לא מגלה את המחשבה. ובמובן הזה, כל הניסים שלפני מתן תורה, או שלפני יציאת מצרים, יכולים להיות הניסים הכי גדולים, ובאמת ניסים גדולים, עוד פעם, יש דברים שאתה קורא, את נבואה, ולפני זה, הקדוש ברוך הוא מדבר עם אדם הראשון, ומדבר עם הנחש, ומעניש, ועושה, ודור בא לנוח ואומר, תעשה תיבה, ודור המבול, והקדוש ברוך הוא כל הזמן מתערב במציאות, וזה אפילו לא משהו חריג. תגיד, זה לא משהו חריג רגילים לזה, אפשר להגיד, זה לא חריג בגלל שאין עם ישראל. בסוף כל ההתנהלות היא בתוך הטבע, בתוך הטבע שמתגלגל ומסתיר על הכוונה. אבל ביציאת מצרים מתגלה המחשבה, וכשמתגלה המחשבה זה לא רק מכאן ואילך, היא מתגלה גם למפרע. זה כאן שוב, זה היוו פי למפרע, שגילוי שכל התנהלות העולם הייתה בשביל הדבר הזה, בשביל ישראל שנקראו ראשית. ברגע שאני מגלה את המחשבה, אני יכול לקרוא עוד פעם את כל המעשים אחר, ולהגיד, ברור, זה היה בשביל ישראל, וזה היה בשביל, כן, מה שאנחנו קוראים באזין, בהנחל עליון גויים, והציבו בני אדם למספר בני ישראל, שרש"י מסביר שם, פתאום אני מסתכל על המבול ואומר, שבהנחל עליון גויים בהפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים במספר בני ישראל, מסביר לנו רש"י, כשהנחיל הקדוש ברוך הוא למכעיסיו את חלק נחלתם, מציפם ושטפם, זה המבול, בהפרידו בני אדם, כשהפיץ דור הפלגה, אחרי המבול היה בידו להעבירה מן העולם, ולא עשה כן, לייצב גבולות עמים, קיימם ולא יבדם, למה? למספר בני ישראל, בשביל מספר בני ישראל שעדים לצאת מבני שם, ולמספר 70 נפש של בני ישראל שירדו במצרים, מציב גבולות עמים, 70 לשון. כשהשם, בדור המבול, אני לא רואה שהשם מציל את נוח בשביל עם ישראל. ידען עם ישראל. בדור הפלגה, שהתפלגים 70 לשון, אני לא רואה שהשם לא איבד אותם ולשאיר אותם בגלל בני ישראל, ואני לא רואה שה-70 לשון זה בעצם קשור ל-70 נפש. כשיש יציאת מצרים, ואני אומר, רגע, יציאת מצרים, זה בשביל עם ישראל השם עושה את הכל, זה בעצם אולי אפילו אותם נשמות שחוזרות, ובשביל ה-70 נפש האל שנהיו עם, השם מציב 70 נפש, כי זה כולל את כל העם. ברור. ברגע שמתגלה התכלית, אני יכול לפענח, לקרוא את כל ההיסטוריה לאור הדבר הזה. וזה הסוד הזה של וו פי, שהיום וו של פסח, הוא על פורים לא שיהיה, אלא על פורים שהיה, הוא מגלה את התכלית של כל מה שהיה בטבע, ובעצם הדבר הזה, ב, ב, ב,
בדרוש הזה רבי לוי יצחק לא סוגר כאן, רק מדבר בעצם על מחורת השבת, שהשבת של יום טוב, שהשבת היא פסח, שזה השבת במחשבה, שזה גילוי התכלית. בדרשות הבאות שקשורות, הכל משחק, נקרא לזה, מתכתב בעוד אופנים עם הדרשה הזאת, הוא מחדד גם את הביטוי, ספרתם לכם, שעד עכשיו הייתה ספירה שלא הייתה לנו. אחרי זה נדבר על ספירה מבראשית וספירה מניסן, וזווית אחרת, אבל פסח קורא את ההיסטוריה מחדש. שהעולם נברא בתשרי, ומונים למבול מתשרי, כל דברים שקורים הם סדר אחד של העולם, ומגיע, שאפילו רשי הראשון בתורה, שציטטנו אותו כמה פעמים בראשית, בשביל התורה שנקראת ראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית, עוד לפני זה כתוב, לא היה צריך להתחיל את התורה, אמר ביצחק, לא צריך להתחיל את התורה, אלא מהחודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, היה צריך להתחיל את התורה מלכם. השם נתן את התורה בשביל ישראל, והישראל זה מתחיל מהחודש זה לכם, ראש חודשים, ראשנו לכם לחודשי השנה. למה התורה מתחילה מהבריאה? מהבריאה הזאת שהיא כללית, שהיא אוניברסלית, שהיא לא לעם ישראל, למה צריך את זה בכלל? זה בשביל להגיד שגם הדבר הזה ניתן לעם ישראל, שכוח מעשיו יגיד לעמו לתת להם נחלת גויים, שכל העולם שנברא כללי הוא בעצם בשביל ישראל. תדע לך שיש רקע, ובשלב מסוים של הרקע הזה מתחילה ספירה חדשה, מתחילה לכם, מתגלה המחשבה, ואז למפרע אתה קורא שהכל שייך לעם ישראל. מראשית הבריאה, הכל שייך לעם ישראל. וזה הוספרתם לכם ממחורת השבת. ממחורת השבת מתגלה עליכם, מתגלה שהספירה של כל ההיסטוריה, עם ישראל סופר אותה. הכל נספר, שוב יש כשנו למניינם ולמנייננו. עם ישראל, בראשית וגימטריית האיך עברי, אנחנו סופרים את הזמן. הזמן הוא לא טבע שמתגלגל, הזמן יש משמעות, לזמן יש כיוון, יש כיוון מעומק ראשית לעומק אחרית, לזמן יש כיוון שהוא בשביל ישראל לקנות את המעלה של ישראל. וברגע שסופרים בצורה הזאת, שוב, ספרתם לכם, זה בא ואומר, אני סופר, מיום מסוים אני סופר, עד שאני מגיע ליד מסוים הספירה, הזמן מתקדם, הזמן הוא לא רק מעגלי. השבעה שבועות הם תהליך שהולך ומתקדם עד היום החמישי, וזה חידוש של עם ישראל, שוב, יש מכוון לבריאה, והמכוון הזה הולך גם אחורה. עכשיו, ברגע שהתחילו ספרתם לכם, אז כל ההיסטוריה מסתדרת מחדש, כל הסיפור מהבריאה מסתדר מחדש, הכל נספר מחדש, בשביל ישראל, שנקראו ראשית, שוב, בכל הנחל עליון גויים, כל הבריאה של העולם, הכל יצב גבולות עמים למספר בני ישראל, וזה החידוש הזה של הו-פי, שהיום השביעי של פסח מגלה אליהם מפרע שהכל בשביל ישראל. בתוך הדבר הזה, נגיד, רמז אחד, והתאמה שלו מכמה כיוונים שקשורים גם לתורות הבאות כאן, אם נעשה את החשבון של הימים הראשונים, את בש גר דק הץ לפני אהבה פי, אז הימים האלה הם החשבון של החמישה סימנים הראשונים, את בש גר דק הץ, זה 1105. מה 1105? כאן נתראה לכאן לחמישה ימים, זה אפשר לחלק את זה לחמש, אבל עיקר העבוד כאן זה שזה המילים של שמה ישראל, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם הוויה. יש בשמה ישראל שש מילים, אבל החמש מילים הראשונות, כמו החמישה סימנים הראשונים, כאן החמישה ימים הראשונים, זה שמה ישראל, שאנחנו יודעים שכל שמה ישראל, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, זה 1118. אבל אם מורידים את המילה אחד, זה שמה ישראל, השם אלוקנו, השם, זה בגימטריה 1105, זה החמישה ימים הראשונים. היום השישי, זה כבר משהו אחר. למה לחתוך כאן? שם אחד זה העיקר האמירה כאן, אבל בפסוק ככה זה מחולק. שמע ישראל שם אלוקינו השם, ואז יש פסיק טעמה, יש הפסק, ואז אחד, ובתיקוני זוהר כתוב בזה סוד מאוד עמוק, שיש חמישה אבנים, חמש המילים הראשונות של קריאת שמע זה חמישה חלוקי נחל שדוד המלך אוסף לקראת המלחמה עם גוליית, ואחר כך הוא שם אותם בכלא שלו, צורר אותם ביחד, ומאז מה קורה? נהיים אחד, באחד הזה דוד זורק את האחד הזה, והוא תובע במצח של גוליית,
כן, בלשון של של הפסוק, הוא בא להילחם, הוא רואה את המדים, ואז הוא ויקח מקלו בידו, והפכה לו חמישה חלוקי אבנים, וישם אותם בכלי הרועים אשר לו, וילקוט וקלעו בידו, והגש של הפלישתי, ואז שביניהם את כל הדו-שיח, ואז דוד לא, שולח ידו את הכלי, ויקח משם אבן, ויקלה, ויח את הפלישתי על מצחו, ותטבע אבן במצחו, ויפול פניו ארצה. יש כאן אבן אחת, הוא לקח חמישה חלוקי נחל, ויש אבן אחת, ובתיקוני זוהר כתוב שהחמישה חלוקי נחל, הוא צרר אותם בכלי, והם נהיו אחד. זה לא חמישה, החמישה נהיו אחד. ואז האחד הזה הוא זה שהוא זורק אותו, והוא תובע במצח גוליית. זה הסוד של קריאת שמע, יש שם שמע ישראל, השם אלוקינו, השם. זה החמישה חלוקי נחל, ואז הפסיק טעמה זה הכלא של דוד, ושם נהיה הכל אחד, והאחד הזה הוא הגילוי, ויש הבדל, החמישה, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם, זה גילוי, והאחד זה שהכל מתאחד, האחד הוא בתוך המציאות, כן, כמו שמע ישראל, השם אלוקינו, השם, זה עדיין גילוי אלוקות, עדיין, זה גילוי אלוקות שהוא מעל המציאות, והאחד זה להגיד שהשם הוא אחד בשבעה רקיעים, כן, א', אלופו של עולם הוא אחד בשבעה רקיעים וארץ, זה החטא, ובדל דוחות העולם, כל העולם שנראה נפרד, כל העולם שנראה על פי טבע, כל העולם שנראה אלוקים, אלוקינו, לא נראה שם הוויה, הוא בעצם הכל אחד, הכל אחדות אחת, הכל, זה כמו לגלות למפרע, שכל הטבע אלוקות, גם כאן החלוק, מה עושה החלוק? כתוב ותטבע האבן במצח דוד, האבן טובעת במצח של גוליית, אבל כשהיא טובעת שם, היא הופכת את הטבע. היא מגלה שגם הטבע הוא נס, היא מגלה שגם אותו אחד שיוצא ומחרף את מערכות ישראל חיים, גם הוא בטל למערכות, כן, הוא יוצא פעמיים ביום כנד, כחזל אומרים, כן, וחזל אומרים זה להדיה, הוא יוצא בבוקר ובערב, באותו זמן שעם ישראל קורא קריאת שמע, ומחרף. אתם אומרים, השם אחד, לא אחד. כשמתגלה כאן שהשם אחד, גם גוליית, נכלל בגילוי של האחד הזה, זה הגילוי למפרע שהכל אחד, והגילוי לזה שייך לוו פי, וו פי בעצמו זה בגימטריה. אלוקים, גימטריה, הטבע, והתכלית של הכל כאן לגלות שהטבע הוא אחד, המספר הכולל, עם האחד בסוף, שמה ישראל, השם אלוקים, השם אחד, 1118, הוא מתחלק, אנחנו יודעים שזה אור גדול פעמים הוויה, 43 פעם הוויה, או, כן, או הפוך, שזה 13 פעם, זה או 43 פעם שם הוויה, או 13 פעם שם אלוקים, זה המספר הראשון שמתחלק גם בשם אלוקים וגם בשם הוויה, שזה התכלית, זה הגילוי של הוויה הוא אלוקים, השם אלוקינו, השם אחד, והתכלית הזאת היא היא התכלית של שגלות שגם אלוקים, וגימטריה אתם הכל אחד, וזה המספר. 1118 זה אחד פעמים אלוקים, אלוקים פעם אחד, לגלות שגם כל האלוקים זה אחד, זה הכל ייחוד העילה, זה הכל נס, גם מה שמלובש בטבע זה בעצם נס שלמעלה מהטבע, ובתורות הבאות הוא בעצם, בלי לקשור את זה שירות, אומר שהדבר הזה נכון גם לזה שבכל ימי הספירה הוספרתם לכם, מתעסקים הצרכים שלכם, אבל הכל נכלל בשבת, מתגלה שהכל אלוקות, מתגלה שכל מה שמתגלה בפסח יש הכל מתגלה מלמעלה, ובספירה זה לכם, זה עבודה מלמטה, לגלות שהשם נמצא שם, כל העבודה של ספירת העומר, זה הוספרתם לכם, זה הגילוי שכל המציאות, עם כל הפרטים שלך, עם כל השבעה שבועות שלה, כל הקצוות, כל הימים, זה הכל מה שבהתעוררות שלנו מתגלה כגילוי אלוקות. אז בעזרת השם, שנזכה לקיים בשלמות, תוספרתם לכם עם מחורת השבת, לגלות את תכלית הבריאה, שאנחנו, עם ישראל, זה תכלית הבריאה, כשאנחנו עושים את רצונו של המקום, מגלים את זה, ואז מראים, חושפים למפרע את יד השם, בכל מה שעבר עלינו מעולם עד עכשיו, עד התכלית, שבביאת המשיח נוכל לומר אותך השם, כי ענפת בי, ישוב הפרה ותנחמני, שתגלה התכלית, אז כל הסיפור יסופר מחדש, ויתגלה שהכל אלוקות, הכל ייחוד העילה, הכל שם הוויה. עד כאן שיהיה לנו חודש טוב, המשך שבוע טוב, המשך ספירה מרוממת, כולם נתראה כולנו ערב אצל מרא דאר ישראל, אצל רבי מנחם מנדל ויטבסק, בעזרת השם.